ברוכים הבאים, לאור ים קיבלתי בבלעדיות המשרד שתי דירות ממש מיוחדות בפרויקט היוקרתי של שיכון בינוי. דירה אחת נמצאת מזרחית עם מרפסת ענקית מטורפת, 5 חדרים ועוד מרפסת קטנה שפונה צפונה. הדירה השנייה היא דירה בת 4 חדרים, מסתכלת מערבה וצפונה. המגדל הוא מגדל יוקרתי עם 3 מעליות ופיר אשפה. שווה לבוא לראות ולהכיר את השכונה החדשה. ספיר נדל"ן אור ים, בואו אחריי.